שלום ובוקר טוב להראל צרויה, יושב ראש נוער הליכוד, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? אז כן, הצופים בבית לא טועים, בחורצ'יק צעיר, נער בן 16, ומשמש כיושב ראש נוער הליכוד. ספר לנו מה זה אומר, מה התפקיד שלך? בעצם אני אחראי על הנוער במפלגת הליכוד, על הפעילות שאנחנו בעיקר עושים, אם זה היה בשנה האחרונה בתור אופוזיציה, שהיינו מגיעים להפגנות שהיה, אם זה הפגנת המאה או הפגנה בהבימה, וגם עכשיו בתקופת בחירות שאנחנו ניקח, אמנם לנו, בני הנוער, עד גיל 18, אין לנו זכות הצבעה, אבל עדיין אני מכוון לזה שאנחנו נהווה פקטור מאוד מאוד משמעותי במערכת בחירות הזאת, אם זה בשטח ואם זה בהסברה, אם זה בהצהרות תמיכה שאנחנו נעשה ברשתות, שנבצע הסברה, למה בעצם כדאי להצביע למפלגת הליכוד. מאיזה גיל אתה מתעסק בפוליטיקה? מאיזה גיל אתה חבר בליכוד? האמת שתמיד הייתי חבר בליכוד, תמיד היה לי אהבה למפלגה הזאת, בעיקר גם זה בא מהבית. מהבחירות האחרונות אני בעצם נכנסתי לזה ממש, עד אז הייתי משחק כדורגל, ומהבחירות הרביעיות בעצם בער בי הרצון הזה, כי הייתי באמת, התנדבתי בקלפי בבחירות של הליכוד, בעמדה שם, ומאז נכנס בי הרוח הזאת של באמת להיכנס לתוך זה ולעשות משהו באמת משמעותי. כן, ובעצם הזכרת, לשחק עד אז היית משחק כדורגל, נערים בגילך משחקים כדורגל, יוצאים ליהנות, למסיבות, מתעסקים בלימודים, ואיך אתה משלב את כל זה, את הנער שבך עם הפוליטיקאי שבך? אין ברירה, חייב לשנות. מצד אחד אני מאוד מאוד חשוב ללימודים, מצד שני גם מאוד חשוב לי הפוליטיקה. אני החלטתי שאני מתעסק כל כולי בפוליטיקה ובלימודים, ומחלקים את זה, יש את השעות של בית ספר, יש את השעות של הפוליטיקה, יש במיוחד לחץ עכשיו, במיוחד שזה תקופת בחירות, וצריך לעשות הכל כדי שבעזרת השם נגיע ל-61, אבל משלבים. כן. אנחנו, תוך כדי שאתה מדבר, רואים ברקע את התמונות שלכם, נוער הליכוד, גם עם יושב ראש המפלגה נתניהו. זאת אומרת שיש לכם השפעה, יש לכם נוכחות, נתניהו גם הוא לא מתעלם מכם. עד כמה אתה רואה את ההשפעה של הצעירים, הנוער, בליכוד ובכלל בישראל, על מה שיהיה, על ההנהגה ועל תהליכים שקורים? באמת אני חושב שבאמת מאוד אנחנו משפיעים, כי עוד כמה שנים אנחנו באמת נהיה דור עתיד, אנחנו אלה שננהיג את המדינה, וגם המפלגה רואים אותנו ככה, ואנחנו באמת משפיעים, גם אם זה כמו שאמרתי בשנה האחרונה, שהיינו יוצאים להפגנות, והשפענו, באמת היינו אופוזיציה בתוך הנוער, ואנחנו באמת משפיעים, אנחנו גם עוד נשפיע, ועוד כמה שנים אנחנו נתפקד למפלגה, אנחנו באמת נשפיע, אם זה חברי כנסת, אם זה ראש המפלגה, שבע פריימריז, באמת אנחנו באמת חלק בלתי נפרד. כן, אז בעצם אתה בוחר ללכת ולהיות חבר בליכוד, למה דווקא ליכוד? יש מפלגות רבות, מצעים רבים, הרבה אפשרויות, למה דווקא ליכוד? מפלגת הליכוד זה המפלגה שאני הכי מזדהה איתה עם כל הערכים והעקרונות של המפלגה, אם זה התורה של זאב ז'בוטינסקי ואם זה המורשת של מנחם בגין, וכל מה שליכוד עושה היום בכנסת, אני מכיר מאוד את כל הפועל שהמפלגה עושה, אם זה נתן שינו בקואליציה וגם באופוזיציה, כי אני מרגיש שמפלגת הליכוד זה מפלגה שאני הכי מזדהה איתה פוליטית. כן. טוב, עכשיו נעבור שוב לעניינים של הצעירים. אתה ודאי מכיר גם כן את התופעה, ושמה הדר מוכתר, בחורה בת 20, מפלגת צעירים בוערים, עושה הרבה בז ברשתות, ובכל זאת, בינתיים, בסקרים מאוד מאוד נמוך, מתחת לאחוז החסימה. איך אתה רואה את התופעה הזאת? זה משהו חיובי או פייק? נגיד לך, הדר, לפי חוק, מדינת ישראל לא יכולה להתמודד לכנסת, כי היא בת 20 ונתר להתמודד מגיל 21, ואני חושב שכל השיח עליה בעצם מיותר. אבל בעצם גם אני חושב שלהיות חבר כנסת ובאמת לעשות משהו באמת משפיע בחיים הפוליטיים ובחיים הציבוריים, צריך לעבור קריבת דרך מסוימת. אם זאת חברת הכנסת מירי רגב שהייתה דוברת צה"ל, ואם זה בנימין נתניהו ראש הממשלה לעתיד בעזרת השם שהיה בסיירת מטכ"ל, וגם גם אנשים שנמצאים כעת בקואליציה, כל אחד באמת עשה משהו משמעותי בחיים שלו. נעבור אליך באופן אישי, אתה אומר לפני שמגיעים לכנסת, לפני שמגיעים להשפעות, צריך לעשות עוד כמה תפקידים. איך אתה רואה את המסלול שלך? אני מכוון הכי גבוה שאפשר. אם זה היה תוך שנה שברוך השם הגעתי להיות יושב ראש נוער הליכוד, ואם זה גם בחיים הצבאיים שאני רוצה לעשות, אם זה קרבי או דובר צה"ל או כל דבר אחר, תמיד אני מכוון הכי גבוה שאפשר, ואני מקווה שיום יבוא בעזרת השם אני חבר כנסת ושר בעזרת השם. כן. טוב, נעבור לענייני הפוליטיקה העכשוויים. איך אתה רואה את ההכנה לקראת הבחירות לכנסת? איך אתה רואה את מצבה של מפלגת הליכוד, המפלגה שלך? אני, בגלל שאני רואה הכל מקרוב, אני רואה איך באמת חשוב לנו, איך אנחנו באמת עובדים קשה כדי להגיע ל-61 בעזרת השם, אפילו יותר מזה. אנחנו מכוונים כמה שיותר גבוה, יותר מ-61. ברור שהמטרה המרכזית זה להגיע ל-61, אבל המטרה שלי, ואני אעשה ככל שביכולתי ובעזרת הנוער, להגיע ליותר מ-61. זה כולל גם את המפלגות ש...
בגוש הימני של המפה ביחד עם הליכוד. אנחנו רואים קודם כל ריצה משותפת של הציונות הדתית ועוצמה יהודית. ביהדות התורה יש כל מיני בעיות על הריצה המשותפת של המפלגות. איך אתה רואה את כל אלה? אני חושב שכולם, אנחנו כולנו צריכים להתמקד במטרה אחת, שזה להחזיר את המחנה הלאומי לשלטון. ובעצם גם האיחוד של בן גביר וסמוטריץ' בעצם הבינו שרק ביחד אנחנו באמת יכולים להגיע כמעט באופן בטוח ליותר מ-61. באמת זה אחריות אישית של כל אחד מהפוליטיקאים, מהראשי מפלגות. כן. אולי זו הזדמנות, הראל, לשאול אותך, איך ראית בשנה וחצי האחרונות את התפקוד של הממשלה בתור נער? האם ראית באמת שהיה פה משהו בעייתי שפגע אולי בך, בחבריך באופן אישי, או שזה עבר לידכם וזה היה בסדר? בוודאי, אני חושב שהממשלה האחרונה הייתה באמת כישלון, אם זה מבחינת יוקר המחיה והביטחון הפנימי, שבעצם מדינת ישראל זה המדינה של העם היהודי, וראינו איך בשנה האחרונה כמעט היו מחטפים של הצד הפלסטיני, ובאמת לא הייתה תגובה מספיק ראויה, היה כל מיני מבצעים, אבל באמת אנחנו רואים שזה חוזר וחוזר על עצמו. אם זה מבחינת יוקר המחיה, איך שבאמת אני בתור צעירה, אני לא יודע עוד כמה שנים, כרגע אני גר אצל ההורים, אבל אני לא יודע עוד כמה שנים איך אני אקנה בית, זה באמת משהו שבאמת חשוב, שאני מצפה גם מהליכוד, שבעזרת השם גם נתניהו הציג תוכנית כלכלית מעולה, איך להוריד את יוקר המחיה בממשלה הבאה, בעזרת השם. חוץ מפוליטיקה ואקטואליה, איזה עוד תחביבים יש לך בגיל 16? כדורגל בעיקר, זה מה שאני באמת אוהב, אבל כמו שאמרתי, כל כולי אני משקיע בפוליטיקה, ובזמני הפנוי שיש בין לבין, שאין כל כך בתקופת בחירות, אז בכדורגל. בכדורגל. מה אומרים המורים שלך, מנהלי בית הספר, על העיסוק המעניין שלך? בעיקר תומכים, זה כאילו, זה דבר מאוד לא שגרתי, שאין הרבה כאלה. אנחנו אמנם בנוער הליכוד כמה מאוד בני נוער, וגם במפלגות אחרות יש גם כמה כאלה, אבל זה באמת ביחס לכל הצעירים שיש במדינה, זה מאוד נדיר לעסוק בפוליטיקה. באמת מאוד תומכים, מאוד מתלהבים מזה. כן, נותנים לך בעצם את ה... גם עצם העובדה שאתה יושב כאן בשעות לימודים בעצם, זה בסדר, זה עובר? כן, אנחנו לומדים לשלב, במיוחד בתקופת בחירות. אני יודע שאחרי תקופת בחירות יהיה הרבה יותר זמן לשלב בין כל הדברים, אבל לומדים לשלב, וגם הם תומכים ונותנים יד בעצם לדבר הזה. טוב, זה באמת נהדר. הראל צרויה, בן 16 בלבד, יושב ראש נוער הליכוד. נאחל לך הצלחה רבה בהמשך הקריירה הארוכה עוד שתהיה לך, ובאמת שגם המפלגה שלך תצליח. תודה רבה. תודה רבה.